כאן נורית הרב בסרטון חדש. היום אח שלי עומד לנחש, יאללה בוא תנחש פה. אוקיי, כלום לא, עומר רק אומר זה, אז כך. זה. אז קדימה. כלום לא נכון. אוי. אוקיי, יאללה, נו. כלום לא נכון. אחד נכון. רק אחד נכון. אחד נכון. אחד נכון. שתיים נכונים. כל הכבוד, צדקת.